הרבה אנשים שולחים לי תמונות של התוכי שלהם שהנוצות של התוכי נראות לא טוב. אפרת, תראי למה הנוצות נראות ככה, למה הנוצות לא צומחות. הם רוצים שהן תצמחנה כדי ללמד את התוכי תעופה סוף סוף. אז התשובה היא שזה הרבה פעמים קשור לתזונה, אבל זה לא תמיד מה שאנחנו חושבים, כי תזונה נכונה, אתם יכולים לתת לתוכי את התזונה הכי טובה בעולם, את הכופתיות ברמה הכי גבוהה, את התערובת השריה הכי טובה, אבל אם התוכי לא רואה שמש חצי שעה ביום, שמש ישירה על הנוצות שלו, הוא לא יספוג את הוויטמינים כמו שצריך מהמזון, וגם לא את הסידן. אז אם זה ג'אקו, אז בכלל הוא חייב סידן קבוע כמו שצריך. ולכן זה מאוד חשוב לחשוף את התוכי חצי שעה ביום כל יום לשמש ישירה. שימו לב שלשים את התוכי ליד החלון כדי לקבל שמש זה לא יעשה את העבודה, כי רוב החלונות מסננים את קרני ה-UV של השמש, כך שבעצם אין תחליף לשמש ישירה על הנוצות שלו. לגבי מנורות UV, לפעמים אני אמליץ על מנורת UV, אבל יש למנורת UV כמה חסרונות, אתם מוזמנים לשאול אותי על זה בתגובות. אז שימו לב, יש 3 דרכים לחשוף את התוכי שלכם לשמש ישירה כל יום. 2 הדרכים הראשונות דורשות אילוף, ואחת לא. אז הדרך הראשונה זה לצאת עם התוכי כשהתוכי על הכתף שלכם, זה בסדר, אבל כל עוד אימנתם אותו לתעופה חופשית מקצועית, שהוא ידע תמיד לחזור אליכם, אם במקרה משהו מבהיל אותו והוא אף בטעות, שתמיד ידע לחזור אליכם או לחלון שלכם, של הבית. זה נקרא תעופה מקצועית, אנחנו מלמדים את התוכי תמיד לחזור אליכם או לחלון שלכם, של הבית, לדעת איפה אתם גרים ולחזור אליכם תמיד הביתה. ממש כמו שאילפו יוני דואר, באילוף הכי עתיק בעולם, אנחנו מלמדים את זה באהבה בשיעורי תעופה מקצועית. הדרך השנייה זה לצאת איתו בריתמת גוף, אבל גם זה דורש אימון של 2-3 לפחות להרגיל את התוכי לריתמה, זה לא ביום אחד. והדרך השלישית והכי קלה זה בכלוב. אבל שימו לב, כשאתם יוצאים בכלוב החוצה עם התוכי, אתם צריכים לוודא שחצי מהכלוב נמצא בשמש, וחצי מהכלוב נמצא בצל, כדי שאם לתוכי חם מדי בשמש, הוא תמיד יוכל לפרוש לחלק שבצל. זה מאוד חשוב כי התוכי יכול לחטוף מכת חום. אז חצי מהכלוב בשמש וחצי מהכלוב בצל. הביתה. זה מאוד חשוב לנו ללמד את התוכי שלכם הביתה, כדי שתוכלו לקחת את התוכי החוצה אל השמש כל יום בלי טראומות ובכיף. ואנחנו מלמדים את התוכי הביתה או למקום בקורסים שלנו. מקום. יופי, טוב. זה היה וידאו על הצורך הבריאותי של תוכים בשמש לצמיחת נוצות ובריאות כללית. שלחו את זה לכל מי שיש לו תוכי שרוצה שיהיה בריא לאורך זמן. ולעוד טיפים תעקבו אחריי. ולשיעורי תעופה, כתבו לנו שיעורי תעופה בתגובות.